שלום, שמי ג'ודי לבל, אני שכנה שלכם, גרה הרבה שנים בקיסריה. התמונה של השער שראיתם זה דיוקן הקורונה, בדיבות האחיינית שלי, חגית פרס. אני קוראת לאומנית של היומיום, כי אני סוגלת לראות כל הדברים הפשוטים שיש לה מסביב, ולהסתכל על זה אחרת, וליצור מזה משהו משמעותי. אז אנחנו נלך בדרכה. לפני כמה ימים, יצאתי החוצה לגינה, אני לא יצאת הרבה, וראיתי שם עציץ שזרוק בפינה, שזרקתי אותו עוד לפני ימי הקורונה, שהיה בדרך לזבל. אחרי כל הגשמים שהיו, הסתכלתי, והעציץ היה בפינה רקפת, התעקשה לפרוח. נכון? יפה. אז אנחנו נעשה ככה. נצא השבוע לגינה. כל בני את הבית, כל בני הבית, המשפחה, ילדים, הורים, בני זוג, מי שנמצא בבית, הסתכלו, תבחרו בגינה שלכם מה שאתם רוצים, פריט, אבן, פרח, חילזון, משהו משמעותי לכם, אוקיי? תתפקחו ביניכם, להתפקח זה מצוין, תשלחו את התמונה, תצלמו בסוף, תבחרו תמונה אחת, תשלחו אותה לזוהר למרכז הקהילתי, יחד עם סיפור קטן שמאחורי התמונה. הם יאספו את כל התמונות ואת כל הסיפורים, ואנחנו נקבל בחזרה תמונה, פסיפס מדהים, אינטראקטיבי, שבו נוכל גם ללחוץ על כל תמונה ולקרוא ולהבין מה יש מאחורי הסיפור. אז זו מתנה של כולנו בשביל כולנו. תהנו, אני כבר מצפה לראות מה יצא מזה.